גיא, אתה רוצה להעיר לזה או בכללית? לא, בכללית. אז בוא תעשה, בבקשה. טוב, אז אני מצטער לקטוע קצת את הדיון ואת שטף הדיון, ותודה רבה והערכה לכל הנוכחים על התפקיד החשוב שלכם בעיצוב הזה. אני גיא זומר, אני מייסד עמותת התמנון שעסקה בעיקר בהנגשת מידע ציבורי. בשנה וחצי האחרונות עברתי בכלל לתחום הפלילי ואני כמעט ולא עוסק בזה, ובכל זאת מתוך העיסוק בהנגשת מידע ציבורי נתקלתי בהתנהלות מאוד מטרידה של הרשות להגנת הפרטיות משני הכיוונים, גם באכיפה וגם באי האכיפה, ואני חושב שזה דיונים מאוד חשובים. שואלים איך אנחנו רוצים להסדיר ואיזה מנגנונים יהיו על הדבר הזה, דווקא מתוך הפער הגדול הזה שבין הדברי חקיקה שהם מאוד חשובים ונכונים לבין איך הדברים האלה מיושמים בשטח. אז קודם כל, מתוך העיסוק הפלילי שלי אני יכול להגיד לכם, אני עובד על הרבה מאוד תיקי חקירה פליליים בפגיעה בפרטיות, והמשטרה עושה את זה מצוין, ואני בכלל לא בטוח שבשביל כמה תיקים בודדים בשנה יש סיבה להחזיק איזשהו גוף אכיפה מקביל שאין לו את המיומנויות ואין לו את הכישורים ואין לו את הידע שצוברים חוקרי משטרת ישראל והגורמים הרלוונטיים במשטרה. ואני אתן לכם גם כמה דוגמאות על איך נראית האכיפה על ידי הרשות להגנת הפרטיות. ב-2016 אני פונה לרשות להגנת הפרטיות ואומר להם, תשמעו, יש אירוע חמור בנט המשפט, כל בן אדם יכול לגשת לכל תיק, תיקים חסויים, לא חסויים, פרטיים, קטינים, משפחה, הכל נגיש לכולם, כל המסמכים, הכל פתוח, לא קורה עם זה כלום. אני פונה להנהלת בתי המשפט, לא קורה עם זה כלום. לימים כולנו מכירים את פרשת הטרור הרשתי, לא רישם טוב, כל מיני מונחים, וככל הנראה חלק גדול מהמידע דלף בדיוק באותה צורה. ב-2019 זה עוד אחת מיני דליפות ענק מאוד גדולות מנט המשפט. אני פונה לרשות להגנת הפרטיות, מדווח על הדליפה. בעצם אני פונה קודם כל להנהלת בתי המשפט. אחרי הנהלת בתי המשפט אני מבקש מהם לקבל את הדיווח שהם העבירו לרשות להגנת הפרטיות, אז מסתבר שהם לא דיווחו, רק אחרי שאני פונה הם מדווחים לרשות להגנת הפרטיות. ומסתבר שהם פשוט דיווחו דיווח שקרי לחלוטין, שאין קשר בין האמת, בין האירועים שקרו לבין הדיווח הזה, ואני פונה לרשות להגנת הפרטיות. אחרי שנה שאני רואה את כל הטוויטר מוצף באנשים שפנו ודיווחו ולא קרה עם זה כלום, אני פונה למבקר המדינה ואומר לו, תשמע, הרשות להגנת הפרטיות לא מטפלים בשום פנייה, ואז מסתבר שברשות להגנת הפרטיות הקימו מייל לדיווח על אירועי אבטחה, ובמשך שנתיים אף אחד ברשות להגנת הפרטיות לא חשב שצריך לבדוק גם את המייל הזה, וככה במשך שנתיים מתקבלים דיווחים על אירועי אבטחה ולא קורה איתם כלום. ואמרתי, טוב, לא נורא, אז ב-2020 יטפלו בזה, בסוף 2020, בפועל גם זה לא מטופל, עוד שנתיים ממשיכות, ואז אני פונה שוב לרשות ושוב לא עונים ושוב תלונה למבקר המדינה, ואז נזכרים להודיע לי שבעצם הם סיימו את הטיפול ולא עשו כלום. מאז אני מנסה להשיג, להבין מה הם עשו, אבל הם כבר חצי שנה גם לא עונים לשום מייל. אז זה רק שתי דוגמאות קצרות. ומצד שני, אני יכול להגיד לכם איך זה מופעל כשזה מופעל עליי מהעבר השני. בן אדם שלוקח מידע ציבורי שנחשף בצורה חוקית ולגיטימית ובסך הכל עוסק בהנגשה שלו, ודווקא בדברים האלה מגלים פתאום יכולות וכישורים חסרי תקדים באכיפה. גיא, מותר לי להעיר לך משהו בהומור? כן. עשית משהו מאוד חמור. מה עשיתי? מידע ציבורי. כן. לעולם מטרתו לא להיות מונגש, ולכן טפלת בניגוד למטרה. אתה הנגשת את המידע הציבורי. זה מאוד חמור, זה לדעתי מפר כמה וכמה הוראות. טוב, זה כמובן היה בהומור, אבל אני מכיר את האירוע, אני אשמח תקשיבו, אני אשמח גם לקבל התייחסות, כי אני חושב בבקשה תמשיך, קטעתי אותך, ואני אומר, זה באמת סיטואציה של הנגשה, דיברנו קצת, אם היית עושה התממה, חבל לך הזמן מה היו עושים לך, כי גם התממה זה לא מטרה. אז לא בהומור, אני אגיד שכחוקקו את חוק חופש המידע, דיברו על זה שהוא מתנגש עם פרטיות, ובעיקר עם סעיף 117 לחוק העונשין, והשאירו לכם חברי הכנסת לתקן את זה, זה עד היום לא תוקן, ולמעשה על פניו, כל פעם שמוסרים מידע בחוק חופש המידע, זה נעשה בצילו של איסור פלילי. אז אני לקחתי והגשתי, בניסיון לקדם את הזכות לפרטיות במדינת ישראל, יחד עם עמותת הצלחה, ביקשנו הרבה מאוד בקשות לקבל את הנהלים וההנחיות, איך מגנים על מאגרי המידע של רשויות ציבוריות, והמידע הזה נמסר תחת הנחיה של היועצת המשפטית של הרשות להגנת הפרטיות על ידי 100-200 רשויות ציבוריות, ובעקבות זה נפתח הליך פיקוח מוזר לחלוטין שמאשים בסיכון חיי אדם. בכלל אין שם מידע פרטי. לא רק שזה לא, זה בכלל לא מידע פרטי הנהלים האלה.
אין שום טענה שהם כוללים מידע פרטי, זה נהלים והנחיות של רשות ציבורית, אבל זה מספיק בשביל הליך פיקוח ברשות להגנת הפרטיות, ואחרי שההליך המוזר הזה התאדה ולא קרה איתו כלום, אז לאחרונה התחלתי לקבל איומים מיועצים משפטיים של רשויות מקומיות, כי שנה אחרי זה הרשות התחילה לפנות למנכ"לים של רשויות מקומיות ולאיים עליהם שהם ינקטו נגדם בהליכי אכיפה על זה שהם מסרו לי לפני כמה שנים את אותם הנחיות ונהלים שאין להם שום קשר לפרטיות. אני מזכיר, זה נהלים והנחיות, זה לא כולל שום מידע על אף בן אדם, הנהלים וההנחיות. אז זה דוגמה אחת. הדוגמה היותר מצערת היא תולעת המשפט. בעברי, לפני שעברתי לפלילי, העמותה הפעילה פרויקט תולעת המשפט, שכל מה שהוא עושה זה לקחת מסמכים פומביים מאתר נט המשפט, שהוא אתר מאוד בעייתי, מאוד מסוכן, שאני בכלל לא יודע למה הוא עדיין באוויר, ולהנגיש אותם לציבור. הדבר הזה גרר שורה של הליכי פיקוח, שהטענה המרכזית שלהם זה שאתרים אלה, הכוונה לנט המשפט, אינם מפרסמים מידע אישי ורגיש על בעלי דין, כפי שעושה אתר תולעת המשפט. אנחנו מדברים על סקריפט שגם אם הוא היה רוצה לחולל אסון פרטיות במדינת ישראל, הוא לא יכול, כי הוא בסך הכל לוקח, מעתיק מסמך ושם את זה באינטרנט. ונגד הנהלת בתי המשפט לא מנהלים כלום, ונגד תולעת המשפט זה התחיל בהליכי פיקוח, ולאחרונה אותה תפיסה שמבוססת על שום ראייה ועל אוויר חם, הידרדרה כבר להליכים פליליים. זאת אומרת, מנהלים חקירות באזהרה על פרסום של מידע פומבי מנט המשפט שאיש לא אסר את פרסומו, כן? על זה מנהלים הליכי אכיפה פליליים במדינת ישראל על ידי הרשות להגנת הפרטיות. ולא רק שככה זה מתנהל, אלא שאין על זה שום פיקוח, אין למי לפנות, אין מה לעשות, הם בכלל לא עונים לשום מייל שלי, זה בכלל לא רלוונטי באיזה עניין, באיזה כלום. אתה מבקש להזדהות, אז מסתירים את השם, ואם חשוב שזה שיא הגרוע, או זה השיא, ובסדר, אז נוריד להם את הליכי האכיפה הפליליים, אז גם בנושא של רישום מאגרים זה בדיוק אותו סיפור. אתה מסתכל על רשויות ציבוריות, הן לא רושמות מאגרים. נגיד, רשות התחרות, פרקליטות המדינה, אין להם אף מאגר רשום, הם מפרסמים מה שבא להם. גם רשות התחרות וגם הפרקליטות לוקחים מידע מתוך תיקים אישיים של אנשים, פרוטוקולים, כתבי אישום, בקשות, מעלים את זה לאתר האינטרנט מטעמי יח"צ, מפיצים את זה בטלגרם מטעמי יח"צ, בלי לרשום שום מאגר, וזה עובר בשקט. ומנגד יש גוף תקשורת, העין השביעית, שסגרו לו מדור שלם על זה שהוא פרסם מסמכים באמצעות היתר עיון כחלק מסיקור של הליכים משפטיים במדינת ישראל. סגרו את המדור ומאז הם לא מאפשרים לרשום את המאגר. זאת אומרת, גוף תקשורת שמפרסם מסמך מתוך הליך משפטי, על זה לא ייתנו לו לרשום מאגר וימחקו לו את כל המדור, אבל אם זה הפרקליטות או רשות התחרות או גופי אכיפה או גופים ממשלתיים, זה בסדר. שמנו את פרק ד', זרקנו אותו לפח, את סעיף 2 לחוק הגנת הפרטיות זרקנו לפח, הכל בסדר. ואותו דבר עם תולעת המשפט, כרגע תולעת המשפט מותלה הרישום שלו, אני אפילו לא בקיא מספיק מה הסטטוס, ויכול להיות שאני לא מדייק, כי אני באמת לא מעורב בזה ברמה האקטואלית, אבל הסיבה שלא רושמים את תולעת המשפט זה בגלל שברשות להגנת הפרטיות ביקשו שיוסרו מסמכים שנאסרו בפרסום, גם בלי להציג שום איסור פרסום. זאת אומרת, אתה אמור בטלפתיה להבין איזה מסמך אסור בפרסום, ולפי זה להסיר אותו. כן, זה כרגע הדרישה מתולעת המשפט כדי להירשם כדין. אין לי מושג איפה זה עומד מולם, יכול להיות שהם יוכלו לתקן אם היה איזה שינוי אקטואלי שאני לא מכיר. והנקודה האחרונה היא ממש קטנה, זה הנושא של הזדהות. ובמסגרת התיקון לחוק יש חובה למפקחים של הרשות להגנת הפרטיות להזדהות. בפועל כיום הם לא מזדהים, וגם אם אתה מבקש מהם להזדהות, אז מתחילים להשחיר כל מיני פרטים שמבחינתם הם פרטים אישיים. אני לא מכיר שוטר שמזדהה ומסתיר חלקים מהתעודה, אבל ככה זה עובד ברשות להגנת הפרטיות. אז אני אומר, חובת ההזדהות חייבת להיות שהיא מציגה את התעודה המזהה של אותו מפקח, בלי שום סייג ובלי שום כלום. פניתם במייל, תציגו במייל, פניתם לבן אדם ברחוב, תציגו ברחוב. אבל אי אפשר לפנות במייל ואז לא להזדהות. ובזה אני מתנצל על הקטיעה של הרצף וסיימתי, ותודה רבה לכולם, גם לאנשי הרשות להגנת הפרטיות בתהליך חקיקה החשוב הזה בעיניי. טוב, א', ברור לכם שאי אפשר להשאיר את הדברים האלו תלויים באוויר, ואני אשמח לקבל התייחסות לחלק מהדברים. אני חושב שגיא נגע פה בכמה סוגיות שדיברנו עליהם במהלך הזה. כלומר, הפער בין אכיפה לגופים פרטיים לגופים ממשלתיים הוא פער שאנחנו מנסים להתמודד איתו
אבל הוא פער קיים, דיברנו עליו גם בדיונים הקודמים, הוא לא חדש. אבל כן, ובעיניי, טוב, בדרך הטבע הרי כידוע, מי שיש לו פטיש מאחורי כל מקום מסמר, אבל באמת הדוגמה שהוא הביא בסופו של, בהשוואה בין העין השביעית לבין הפרקליטות. המידע שנמסר לפרקליטות לא נמסר לטובת יח"צ לפרקליטות. זה לא המטרה שלשמה נמסר, זה לא הסמכה בחוק, זה לא כלום. זה לא המטרה שלשמה נמסר מידע פרטי. אבל אם הפרקליטות מפרסמת, כי היא אומרת שלמעשה עיקרון פומביות הדיון מרחף מעל הכל, ויש חובה לרשות עקרונית לדווח על פעולותיה ושקיפות ועקרונות על כאלו שהם משתמעים, גם אם הם לא כתובים במפורש בחוק או משהו כזה. בוודאי זה נכון גם לגבי כלי תקשורת, בוודאי זה נכון גם על תולעת המשפט. ולכן הפער הזה של רבים עם החלשים ולחזקים נותנים למערוף, הוא פער שאנחנו מדברים עליו. אני חושב שהצגת הקייסים הזאת היא מטרידה מאוד. אני אשמח לקבל התייחסות, אני לא חייבים, לא באתם מוכנים, אז אולי גם מה שאתם יכולים להתייחס עכשיו תתייחסו, מה שאתם לא תתייחסו לדיון הבא, אבל אני חושב שהדברים שגיא מעלה הם מאוד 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 מטרידים, שוב, בייחוד בנושא של אכיפה על גופים ציבוריים שדיברנו עליו, וסיטואציה שבה אנחנו מחזקים מאוד זרוע אחת ולא מחזקים מספיק זרועות אחרות, זה יוצר איזושהי בעיה עוד יותר קשה שמחמירה את המצב ולא פותרת אותו. אז אני אשמח להתייחסות עקרונית, ואם יש לכם לפרטים כמובן אני אשמח, ומה שצריך לפעם הבאה. טוב, אני אתייחס בקצרה. אני לא רוצה כמובן להתייחס להליכי אכיפה כאלה ואחרים, וגם אני לא בטוח שאני זוכר את כל הפרטים בהקשר הזה. אז יש דברים שאני קודם כל שמח לשמוע שאתה תומך בתיקון החקיקה ונותן לו גיבוי, ודבר שהוא משמעותי בעיניי. חלק מהדברים ששמעתי למיטב זיכרוני אינם מדויקים. אני לא חושב שזו הבמה להתעסק בדבר הזה. אני מסכים שחובת זיהוי צריכה להיות מאוד ברורה. אנחנו דרשנו להכניס אותה לתוך החקיקה הזו. אני לא מכיר התייחסות כזו או אחרת שונה בין פנייה אחת לפנייה אחרת. לא מכיר. אני חושב שאדוני ראה שיש לנו הליכי אכיפה כנגד משרדי ממשלה שהם מאוד משמעותיים ואפילו בהיקפים מאוד נרחבים. גם אדוני כאן בתוך הדיון הזה ובתוך תיקון החקיקה הזה היה מוטרד מאוד ועשה פעולות כדי להגביר את היכולת שלנו לאכוף כנגד מה שנקרא, איך שאדוני הגדיר, גופים חזקים, ואנחנו עודדנו ואפילו הלכנו כמה צעדים קדימה להצעות היושב ראש, אבל גם בלי זה, כשאנחנו הגשנו את טבלת האכיפה שלנו, ניתן לראות שיש לנו אכיפה נרחבת משמעותית גם בעניין בגופים ציבוריים ומשרדי הממשלה, ולכן אני חושב שברשות אנחנו שוקלים כל פנייה, אגב קטנה כגדולה, באופן מאוד מאוד מסודר. רק היום חזרתי כשהגעתי לכאן, סיימנו ישיבה של פניות ציבור, שהפניות האלה הן רלוונטיות גם לאיסופי מידע ואבטחת מידע ושיקולים כאלה ואחרים של הגנת פרטיות כנגד גופים מסחריים, אבל גם באותן פניות יש את ההתייחסות לגופים ציבוריים כאלה ואחרים, ואין מבחינתנו אין שום מורא או דרך אחרת להתמודד עם פניות שכאלה. אז מה שאני כן מבקש, ואני כן אעמוד על זה לדיון הבא, אני כן מבקש, ככל שיש לך מסמך כתוב שמפרט את הדברים אז תעביר ונשמש כדברים בצוות הוועדה. אני כן מבקש התייחסות ספציפית, גם אם היא לא לפרוטוקול, בדיון הבא, התייחסות ספציפית לטענות הללו, וככל שיש בהם דברים שמצדיקים חשיבה מערכתית שונה קצת, שוב על הפערים,
אנחנו נתייחס לזה, כי אני כן חושב ובזה דבר שאני תמיד מאוד מאוד מסכים עם, בהקשר הזה אני מאוד מאוד מסכים עם גיא, הפער האדיר שקיים בהרבה מאוד תחומים, לאו דווקא ברשות להגנת הפרטיות, בין the law in the books לבין law in practice, הוא מאוד מאוד גדול, וכאשר אתה מייצר סיטואציה שבה משהו שאמנם היה אולי זה בגדר חובה חוקית, אבל עכשיו פתאום מקבל שרירים מאוד מאוד מרכזיים, אז אם עד עכשיו אני הייתי סומך על כישוריו, אגב, לגיא אין בינינו קשרים אישיים, אבל אני מכיר את פועלו, במיוחד את תולעת המשפט כבר שנים רבות, מכיר ומוקיר, אני חושב שזה אתר חשוב מאוד, שמנגיש מידע, ועתירות חופש מידע רבות שהוא היה שותף להם, הוא פעיל רבות בתחום במשך שנים, אני מכיר אותו על רקע המקצועי הזה שנים, ואני מאוד מכיר ומוקיר את פועלו המקצועי. כשהוא מתמודד עם הליך האכיפה, מה שנקרא, אני סומך עליו שהוא יתיש אתכם לא פחות מה שאתם תתישו אותו. ויכול להיות שהוא אפילו עשה את זה. ואני מברך אותך על כך, כמובן. אבל כשתנחתו עליו עם עיצום כספי, העולם ייראה אחרת. ואז השאלה אם אתם צודקים או טועים, תתברר בדרך אחרת, ולכן מחיר הטעות הוא שונה משמעותית. גם לגביו וגם לגבי אנשים אחרים, ולכן אני כן אבקש, וגם זה וגם מתוך פרוטוקול הישיבה או מתוך אני לא יודע אם יצא פרוטוקול מספיק מהר, אבל זה לוקח זמן, אז אני כן, מאחר וזה לוקח זמן פרוטוקול, אפילו אתה תשב על הוידאו אם יש דברים שאמרת שלא כתבת עצמך, תרשום נקודות ואני אבקש שתהיה התייחסות מסודרת שנבדוק ונראה איך מתמודדים. תודה בכל מקרה על ריאליטי צ'ק של החוק.